שלום לך שמוליק, אתה מחזיק ביד גיטרה בס, ויש לנו גם כן את נחמן בונס, גיטרה קלאסית רגילה. אנחנו היום רוצים לדעת מה זה גיטרה בס, מה זה בס. אז אולי בהתחלה אנחנו ניתן איזו הדגמה של ניגון שתנגנו ביחד. גם אתה תנגן בס, וגם אתה תלווה עם אקורדים, ואחרי זה ננסה לראות מה עושה גיטרה בס. אז בואו נתחיל אולי ב-AM, את הניגון הידוע של ויז'ניצקי, ריבון עולם. בוא נעשה את אותו דבר, רק בלי הבאס. בואו נשמע איך זה נשמע. עכשיו נעשה רק את הבאס. אז מה היה לנו עכשיו? שמענו עכשיו לדעת מה עושה את מה. אז בוא תסביר מה זה הגיטרה בס. אגב, למה יש לך רק 4 מיתרים ולא יש 6 מיתרים? בעצם הגיטרה בס לא מנגנת את כל המיתרים במקביל, כמו בגיטרה קלאסית. בגיטרה קלאסית הוא מנגן על כל המיתרים במקביל. בגיטרה בס, בכלל בבס, באופן כללי, ההוראה היא שלא מנגנים שתי צלילים, זה תמיד יהיה רק צליל אחד. הוא בעצם הצליל הבסיסי, שעליו מתבסס את כל ההרמוניה. כל שאר הצלילים שאנחנו שומעים משאר הנגנים עד הסולן, בעצם מתבסס שיש צליל אחד בסיסי. לכן כמו זה בס, נשון בס, שזה הבסיס. אז תמיד הוא ינגן רק צליל אחד, אף פעם לא ינגן שתי צלילים. אלא אם כן יש נגינות אומנותיות של סולו בס ודברים כאלה, אבל בגדול זה התפקיד של הבס. זאת אומרת, בו זמנית אחד. אין שני בו צלילים. זמנית, כן, כן. אפשר לומר, זה הכלי היחיד גם. שזה לא יפה לשמוע, נגיד, שתי נגנים שמנגנים על אותו כלי, זה לא יישמע לנו יפה באוזן. תמיד גם אותו, איזה חסר צבע, הצליל גם של הבס. אין לו צבע. נשמע סתמי, הוא שקוף, הוא לבן. תמיד, אין לו צליל, אין לו איזה גוון, כמו שאר הכלים. למה זה גוון? בוא נשמע, אתן אתה צליל אחד, ואתן אתה צליל. שומעים פה את האקוסטיקה של זה, פשוט זה תדר יותר נמוך. ברגע, ככל שהתדר של ה... של הצליל יותר נמוך, זאת אומרת הטון יורד, כמו נגיד בשירה, שנשאר גבוה. אני נגיד עכשיו את אותו לא נמוך, אבל פה הוא נשמע כבר יותר סתמי כזה, יותר... כל האנשים, הלא הנמוך יישמע פחות או יותר אותו דבר, והלא הגבוה יישמע אצל כל אחד שונה. ככל שזה עולה יותר, הוא שם לב לדקויות של ההבדל בצליל. והבס הוא ממש נמוך, הוא הרבה יותר נמוך, זה שתי אוקטבות מתחת הלא הנמוך האנושי, זה. שאנחנו לא יכולים להוציא את זה בפה. זה כבר כמעט הסוף של האוזן האנושית כמה שיוכל לשמוע. עוד איזה חצי אוקטבה מתחת לצליל הכי נמוך בגיטרה בס, האוזן האנושית כבר לא יכולה לשמוע צליל. סתם איזשהו רעד, אנחנו לא שומעים את זה בכלל כצליל. עכשיו, זה באמת הבסיס גם מבחינת הסקאלה של הטונים, זה הכי נמוך פשוט. זה הצליל הכי נמוך שיש. לכן הוא מלווה כל הזמן את שאר התזמורת ואת המנגינה לאן שמתפתחת. הוא תמיד נותן את הצליל הבסיסי של האקורד שעליו מבוסס. המנגינה, יש את המנגינה, היא מבוססת על ההרמוניה, שאיזשהו אקורד תיאורטי של האווירה מסביב שהאקורד עושה, ולאקורד עצמו יש את הבסיס שהוא מושתת על הצליל של הבאס הבסיסי. בוא נגיד למשל לאקורד הזה של ה-AM, כן? אז בעצם הוא מורכב משלוש צלילים, שזה A, C ו-E, והגיטרה הקלאסית מנגנת את שלושתם במקביל. אז כשהוא יעשה את זה, אתה תעשה את ה-A בלבד. וזה באוקטבה אחת או שניים, יותר נמוך מה-A נמוך שלו. בוא נשמע. אוקיי. עכשיו, הגיטרה בס, בשונה משאר הגיטרות, זה בעצם כלי קצב בכלל. בכלל לא כלי... ההרמוניה פה זה רק הצירוץ. בעצם הבסיס, שעומד מאחורי הגיטרה, הוא בכלל, הוא... הוא שייך לז'אנר של הטופים, של הכלי הקשה. הוא נותן את הקצב, את המהירות, את העוצמה של המכות, של הטוף אפילו. הוא מכוון את זה כל הזמן.
עכשיו זה באמת, הוא נמצא, כמו שאמרנו, הוא לא נוכח, הוא נמצא ברקע, כל הזמן הוא נמצא ברקע, הוא בעצם מחבר בין כל הנגנים. זה כמו אפשר להגיד דוגמה, שאתה עכשיו קונה איזשהו לפה עם שווארמה, יש לך שם כל מיני מרכיבים בפנים, יש גם את החומוס שנמצא שם בפנים, שמסבר לך, בעצם מדביק לך את הכל לדבר אחד, אז זה הבס שלנו, הבס שלנו הוא חומוס, שמדביק לנו את כל הצלילים, נכתה איזה משהו אחד שהכל מתחבר אחד עם השני, הוא מחבר את הכל. זה בעצם איזושהי אדמה שנמצאת מתחת לכל כל הדבר הזה. ואיך הכלי הזה ספציפית בנו? יש פה ארבע מיתרים, מה זה אומר? טוב, למה צריך ארבע? באמת זה, באמת שלא צריך ארבע, מספיק אפילו שתיים, אפילו אחד. אפשר לנגן מוזיקה שלמה רק על מיתר אחד בבס, כי אתה מנגן כל פעם הצליל אחד. יש לך מפה עד לפה, אוקטבה שלמה. יש לך פה את כל ה-12 חצאי טונים בדרך, ויש לך פה עוד אפשרות איזה חצי אוקטבה. תיאורטית, אתה יכול לנגן על מיתר אחד, אין בעיה. עכשיו, גם אם הוא עולה נגיד בניגון עכשיו, הוא עולה עכשיו מפה לפה, אתה יכול לתת אותו פה, זה ישמע לנו אותו דבר. אנחנו לא שמים לב להבדל בצליל, כשהם נמוכים, אם זה באוקטבה הכי נמוכה או אחת מעליה, זה ישמע לנו אותו דבר. ובאמת זה רק בשביל הנוחיות של המנגן, שיוכל לשחק יותר עם וריאציות, שיוכל נגיד לקפוץ עם... זה יותר בשביל הקצב בעצם. כשאנחנו מנגנים, כשאנחנו משחקים עם האוקטבה או עם האקורד עצמו. זה לא תצטרך לרוץ כל כך הרבה, לא תצטרך לרוץ כל כך הרבה. זה נותן לנו תחושה של קצב באקורד עצמו. זאת אומרת, אם נגיד אני עושה את A, שזה נגיד A, C, E, אז יש נגיד את הקצב המזרחי, שזה טם, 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 כן, הקצב הזה. אז פה נגיד בדרך כלל, כאילו מה שמקובל במוזיקה המערבית, לתת הגרוב של הגיטרה בס במקרה כזה, זה לתת את כל האקורד, ומפזר אותו בצורה של ארפג'יו, מה שנקרא זה. A, C, E, A, C, או נגיד ניקח דוגמה את האסטה של הקלזמר החסידי, אז אנחנו עושים את הראשון ואת החמישי, אנחנו נגנים ואז אי, אנחנו נתחיל אבל מ-A גבוה שמעליו, מ-A הזה, ואז זה אי, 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 האקורד הוא AM, תן לי שנייה קצב אסטה, טק, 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 ככה נשמע בעצם גרוף של אסטה חסידי, גיטרה ובאז. אז נגן בעצם את הראשון ואת החמישי. שהיית יכול לעשות את זה על אותו תו, רק אז היית צריך לקפוץ, על אותו מיתר כוונה? כן, הנה, נגיד אם הייתי עושה את זה על אותו מיתר, אני צריך לעשות את זה, אני רק ככה. אז חסכו לנו את זה. יש גם, אני ראיתי גיטרות בס, 6 ו-7 מיתרים, כל אחד מוסיף כמה שהוא רוצה. עכשיו באמת כל אחד הוא יותר עווה מהשני, ולכן הוא יותר נמוך. כן, אז זה הכי, הוא המיתר הכי עווה, פשוט האובי יוצר את ה... הוא יכול, פשוט, ככל שהוא יותר דק, הוא בעצם יכול לראות יותר פעמים בשנייה, זה יותר דק. גם שומעים את זה בצליל שהוא שונה, שהוא יותר דק. יופי, תודה רבה. בשמחה. איך קמתנו? ערב טוב.